טוב, הזמינו אותי לפיצה, ואני מאוד מקווה... אני לא אוהב לאכול לבד. אוי, איזה מזל, זה פה, וכאן מלא, כן. פיצה נפוליטנית, כבר דאגתי לרגע. שלום. ברוכים הבאים. איפה אני יושב? פה בחוץ? נראה לי שהשולחן הזה יהיה מושלם בשבילך. תודה. כן, השמועה על הגעתי לחיפה הגיעה כנראה להרבה אנשים. עובדה, כולם הביאו לי מים מינרלים מוגזים. מה, אתם מערכים בלוז? לא, יודעים מה זה בכלל מערכים בלוז? לא, זה לא בתקופתנו. אלו בתנה. זה חם. זה לא מסרוכי. לא, אני בהלם, מה קורה בחיפה? אני עובר לגור פה. יאללה, בהצלחה בביקורת. יאללה, תודה רבה, שיחקתם אותה. הגעת לנאופוליטן. למה נאו? אבל פוליטן אני מכיר, נפוליטנית, אבל למה חדש? מדהים. אנחנו לוקחים את המסורת הנפוליטנית, אבל אנחנו שמים עליה את הטוויסט שלנו. אנחנו בחיפה. אנחנו לא ברומא, בלי קומו, ששמים משהו על הנפוליטנים. מי אנחנו בכלל? ודווקא פה, בעיניי, עם הקשר לחקלאים, קרוב לצפון, יש לנו כל מיני דברים מיוחדים. של החקלאים בצפון? הבנתי. כן. המנה הראשונה היום היא קרעי מוצרלה טריה, עם ריבת עגבניות שרי, עלי מיזונה, שהם חרדלים, חריפים כאלה. כל יום יש מנה אחרת, כאילו? לא, כל יום, כמעט כל שבוע אנחנו מחליפים. אנחנו קרובים להתרחב פה, אנחנו הולכים לעשות הרבה אוכל נפוליטני מטוגן. נו, יפה. תגיד, האזור הזה מתפתח של הנמל? כן, אני חושב שהוא יותר מתפתח, אני חושב שהוא כבר במקום טוב. והפיצה שלכם היא פיצה נפוליטנית? אנחנו כאילו... עושים פיצה נפוליטנית, ממש כמו בנפולי, אנחנו עובדים עם קמח נפוליטני, 100% מחמצת, היא פיצה אכן מאוד רכה, אוכלים אותה בעזרת סכין ומזלג או בעזרת מצפריים אם תרצה לחתוך אותה. אני הייתי מעיף מבט במיוחד על הפיצה סקמורזה יפפה היום, עם מוצרלה שאנחנו עושים בעצמנו, אני חושב שהיא תהיה לך מאוד מעניינת וקלאסית. מה הגודל של הפיצות? כולן אישיות. אז אני צריך לטעום שתיים ככה. להבין מה קורה פה. שזה המינון הנכון. יש לי גם צלם מאוד רעב. ואם אנחנו בקטע של שתיים, זרקור קטן לפיצה הראשונה בתפריט, גבינות מקומיות ודבש חריף, דבש שהמשפחה שלי עושה בצפון הארץ. אני לא עומד בזה. יאללה, גמרנו. ומים מינרלים מוגזים. אתה יודע מה? רגע, רגע. כן. אני רוצה גם איזה יין אדום, משהו טוב. מעולה. אולי אני אביא לך טעימות, תראה מה מדבר אליך. ראשונה, קרעי המוצרלה, ריבת עגבניות שרי ועלי מיזונה. איך יהיו היינות? כזה אני רוצה. פרצה קוט של התאודוסיו? כן, אבל אני אסיים גם את זה קודם. שילוב נחמד. למרות שריבה מתוקה מדי בעיניי, אבל אהבתי. זה הקוט של התאודוסיו? תודה רבה. לחיים. לחיים. ועכשיו אני אשלים את המשפט, ואני אחכה לפיצו. שתי פיצות לקחתי, אלוהים, למה? מה? איפה יש לי מקק על השולחן? גדול? איפה הוא? הוא גם אף? עכשיו אנחנו בחוץ. כמו בשמורת טבע פה, אנחנו באפריקה. מתחילים בפיצה סקמורזה יפהפה שלנו. וכמו שסיפרתי לך, הבאתי לך מספריים. אנחנו לא אוהבים לחתוך את הפיצה עם סלייסר, על מנת לא לפנצ'ר את כל השוליים שאנחנו עובדים קשה בשביל להשיג. אנחנו ניכנס ונעשה לה חתך קטן למעלה. ממש רופא מנתח. ממש. ככה שנשאיר את השוליים שלמים. עכשיו אני ממליץ לגשת אליי עם סכין למזלג. מכיוון שהיא רכה במיוחד. שהיא טיפול לי. תהנה. תודה. דווקא אני לא רוצה סכין למזלג, כי זה חלק מהבדיקות שעושים לה פיצה, ואתם רואים, היא מחזיקה יפה מאוד, גם בלי להחזיק אותה בסכין המזלג. מרשים מאוד היה פה, נכון? עם המספריים. טעים מאוד. לא משוגע מדי עם כל הטעמים, תפוחי אדמה וזה. ואני אגיד לכם, זה קצת נפוח לי מדי. יש פה איזו בעיה פרופורציונלית בנפח של הבצק לעומת הפנים. עם כל כך הרבה שכבה כזאת, הפנים היה צריך להיות הרבה יותר גדול מבחינת פרופורציות. אבל הטעמים פה, בלי ספק, תראו, לשומר על הרכות ולא הופך להיות רך מדי, לא הופך ללפה. טוב שהזמנתי עוד אחת. בא לי. מקווה שהביסים הראשונים עוברים בשלום. אולי, תראה בביקורת.
כמעט עניתי, לא יודע מה קורה. אז כחלק מהדגש שלנו על יצרנים מקומיים מעולים, גם בתחום השמן זית, כל פיצה אצלנו נסגרת בעזרת שמן זית אחר. אנחנו מאוד אוהבים שמן זית מקומי. לא הבנתי, למה אתה מביא לי אבל שמן זית עכשיו? אני צריך לעשות איתה משהו? אתה מוזמן, אני אוהב לטבול את השוליים של הפיצה בפנים. אני חושב שזה הדרך הכי טובה להעריך גם את השוליים וגם את השמן. כאן יש לכם שמן מזן קורטינה, שמן עוצמתי. כאן את שמן האסקל, שמן טיפה יותר עדין, וכאן שמן הבנרו, גם של יצרן מעולה. מקבלים פה ארומה מדהימה של הבנרו. זה נשמע לי חריף גם. זה פיקנטי פלוס. נחמד. אבל צ'ילי ושמן זית לא עובדים טוב. אין לי מושג למה ואיך, אבל הפיצות בישראל הפכו להיות משהו שכל אחד או מכין בבית, או פותח מסעדה ומכין, יש כל כך הרבה מקומות שמכינים פה פיצות, רובן לא משהו, אבל מה שיפה בפיצה, שאם מתמקצעים, יודעים בדיוק איך להכין, איך להטפיח, יודעים את החומרים הנכונים, ובעיקר עושים כבוד לפרודוקטים, כל אחד יכול. הפיצה השנייה שאני שמח שלקחת היום, זה פיצת הגבינות מקומיות ודבש חריף. יש בה גבינה כחולה, גבינה עדינה, כבר יודע. תמיד ידעתי. עלי ירוקה ודבש חריף. זה תיאבון. וואו. טוב, זה קצת בעיה לשים על פיצה. זה החלק הסופי, הסוף של הגבינה, וזה פשוט לא נמס. אבל זה טעים. מה אני אגיד לכם? גם הפיצה הזאת נהדרת. שוב פעם, פרופורציונלית, הייתי מקטין קצת את המפלצת פה, מרחיב את זה, אבל הטעמים, וואו. שלום. יופי, בואו, נו. יש לנו חבר ממש טוב, כאילו שהוא איתנו בקורונה, והוא עכשיו ממש ממש חולף, והוא מעריץ מעריץ מספר. יש לנו השיר אוכל שלנו, והשם של הקורונה זה ניגלבוע. אז בואו נעשה לו סרט, נו. דרור, שמעתי שאתה החולה המדומה. זה לא יפה. תבוא לפה מיד, סתם, תרגיש טוב. אתה עשר במדד שלנו. בניב, איך האוכל בינתיים? מה בינתיים? סיימנו הכל. מה עם הכינוח? אין לנו מנות אחרונות, עדיין. כמו שסיפרתי לך, במקום החדש, שאנחנו עוד שנייה המקום פותחים. המקום החדש לא עוזר לי היום. נכון. אלא אם אנחנו ניפגש שוב בהמשך. מה הבעיה לעשות כינוח? היום אנחנו ממש מתמקדים במאה דברים ומנסים לעשות אותם טוב. אוקיי, האמת שאני מסכים איתך. כי מקום אחר, אתה יודע מה היה עושה? היה שם לי שוקולד על הפיצה. נוטלה, ברור. אני לא מתחבר. ברור, אבל היום במצבי אולי על זה היית מקבל עוד נקודה, אבל מי יודע. אתה יודע מה, אולי אני אקח עוד פיצה לכינוח. בכיף. יש לי עוד פיצה מעניינת בשבילך, שלא טעמת היום. לא, זו הייתה בדיחה. כי אני אוהב ארבע פיצות. כן, הבן, רואים, אתה אוכל הרבה פיצות, רואים עליך. אני באמת אוכל הרבה פיצות. טוב, אפשר חשבון בבקשה? בטח. ואני אחזור לתל אביב, תסלח לי. נסיעה טובה, מיד אוהב לחשבון. פעם הבאה בחיפה אנחנו עושים את הביקורת בתוך המזגן, שאף אחד לא יראה אותי. בבקשה, תודה רבה. תודה רבה. בואו נראה מה קורה פה. 239 שקלים, עושה פלגינו 22, היין 42 שהוא מהווה. מנה ראשונה 39 שקלים, והפיצות זולות אבל 69 ו-67. אז מה אומרים? מה יהיה הציון שלי? לפני הציון הגיע הזמן, אם עוד לא עשיתם את זה, לעשות לי סאב. תעשו מנוי, תעקבו אחרי הערוץ, תראו את האהבה שלכם. אין ספק, יש כאן הרבה יומרה, הרבה רצון לעשות מסעדה איטלקית בנוסח נפוליטני. אבל בינתיים נשארנו עם פיצה עם פרופורציות לא נכונות, השוליים היו עבים, ועוד כמה ניסיונות חיוביים, אבל הלו, איפה הכינוח? 7.5 במדד שלנו.